את מרבית שעות היום, יומה השישי של מלחמת יום הדין, עשיתי באוויר, סמוך ומעל לגזרת הקרבות בסואץ. במטוס סיוף המראתי, טסתי ונחתתי באזורים שונים בגזרת הדרום. מן האוויר קל יותר לצלם את המצב הקיים ולקבל את התמונה הכללית, וזהו הרי חלומו של כל כתב צבאי. ראשיתו של היום, בשעת בוקר מוקדמת, אי שם בדרום חצי האי סיני, אני נפגש עם אנשי הכוח המיוחד שפשטו הלילה על חופה המצרי של תעלת סואץ. הייתה זו אחת מאותן פעולות הנעשות בחשיכה, בשקט ובבטחה, על ידי בחורים שצהל והעם כולו יכולים להתגאות בהם. על פשיטה זו, כמו גם על פעולות אחרות המתבצעות במלחמה זו, עדיין איני יכול לדווח בהרחבה, אולם די יהיה אם אומר שהתוצאות והנזקים שגורמות פעולות אלה עוד יזכירו למצרים לאורך ימים מהי משמעותו המלאה של יום הדין הישראלי. אני מסתכל צפונה ורואה תמרות אשן מתהפכות מעל לפורט ואפיק, הנקודה הדרומית ביותר בה מחזיקים עדיין כוחות המצרים. עמודי האשן עולים מהפגזות תותחינו ומהפצצת מטוסינו המנחיתים באויף מנת אש ונפץ. מעל לענני האשן אני מבחין בפטריות לבנות המתפוצצות בשמיים. אלה מעידות על פעילותם של תותחי הנ"מ המצרים המנסים לפגוע במטוסינו. התקפת האוויר מסתיימת וכיוון הטיסה עדיין צפונה עם נטייה מזרחה. באוויר מעל סיני אני מקבל תמונה כללית לגבי המתרחש בשטח. למעשה תופסים המצרים את גזרת הסואץ מטפות ואפיק בדרום. עומק חדירתם המקסימלי ברוחב של כ-3 עד 5 קילומטרים בלבד. כוחותינו ערוכים מולם בכוח ניכר למדי שעוד הולך ומתוגבר כל הזמן. כאן יוסף סוקר בקו חזית הדרום.